יום אחד רבי זושה מהניפולי, כתבו ביומן האישי שלו, שכל האנשים האלה שהיו חולים שם, תקשיבו טוב, לא הלכו לרופא. אומר רבי זושה מהניפולי וכל העיירה היו מתלפים. אומר רבי זושה מהניפולי איך? אומר הם היו הולכים בשדה לצד, ואומר ריבונו של עולם, אין איסורים ללא עוון. אין דבר כזה איסורים ללא עוון. היו עושים תשובה, בוכים, בתמימות. בלילה, הכל עובר כלא היה. רבי זושה קרא להם החבריה הקדושה. למה רבותיי, שבן אדם אומר, הבעל שם טוב הקדוש, יש לו תמימות לבורא עולם. הוא לא מכניס את השכל, לא סתם רבי נחמן מברסלב החוכמות, אינם צריכים כלל. עיקר היהדות, תמימות ופשיטות. מה זה תמימות ופשיטות? אנחנו היום בימי השואבים. אם רבי נחמן מברסלב אומר תהילים, קוראים לך לתשובה, קח ספר תהילים ותתחיל להגיד כמה שאתה יכול. אם רבי נחמן מברסלב אומר שכל הצקה שאתה עושה לבעוט בעולם, כל התגברות שאתה עושה לבעוט בעולם, אתה עושה רק בשמיים, אני מאמין. אבל אני לא רואה. רבי נתן אמר, לפעמים נתפה לך גם שאתה נהיה יותר דפוק, והגרה מתדרדרת אחורה. אומר רבי נחמן, תעזוב את מה אתה רואה, תעזוב, זה מה שנופל את כל הסיפור הביטוי. אדם אני מרגיש. אם אני מרגיש שהתעוררתי, אז יאללה, סבבה. אבל אם אני מרגיש שפה לא זז תופי, סימן שבעולם לא רוצה אותי. והרבי נתן אומר לך הפוך לגמרי. תדע לך, הקושי זה בא לגלות את הכוחות שלך. לראות באמת כמה אתה נאמן לבורא עולם.